תראה, זה די מצחיק. זה די מדהים למען האמת. במקרים מסוימים, מפיק יכול לעשות יותר כסף מפלופ מאשר משלגר. ואפילו לעשות הון קטן. כן, ו... ומה? תמשיך. להמשיך מה? את מה שאמרת. מה אמרתי? כל העניין הזה שמפיק יכול להרוויח יותר כסף בפלופ. מאשר בשלגר. זה עניין די פשוט למען האמת. אתה כל הזמן אומר את זה, אבל אתה לא אומר איך. אוקיי. בוא נניח שאתה איש לא ישר. הנה. ונניח אתה מגייס מיליון דולר להפקה שעולה 250 אלף דולר. אז נשארים לך 750 אלף דולר? בלום זה גאוני! לא, לא, זה רק תיאוריה. כל האנשים הגדולים התחילו מתיאוריות. לא, זה לא חוקי. בלום יקר שלי, זה כל כך פשוט. אחד, אנחנו משיגים את המחזה הכי גרוע בעולם. שתיים, אנחנו שוכרים את הבמה הכי גרוע בעולם. שלוש, אני מגייס 2 מיליון דולר. שניים? כן, אחד בשבילי ואחד בשבילך. יש הרבה אלמנות עשירות שם בחוץ. ארבע, אנחנו פותחים הצגה בברודווי, בקיץ, בלי מיזוג. ועוד לפני שאתה מספיק להגיד 5, אנחנו סוגרים את ההצגה, לוקחים את הכסף וטסים לריו! לריו? לא, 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 זה בחיים לא יעבוד. אוי, אתם קטני האמונה. מה אמר תומאס אדיסון המעולה לפני שגילה את החשמל? משה רבנו, מה הוא אמר לאספסוף כשלא רצו לחצות את ים הסוף? ונפוליאון, מה הוא אמר לגדוד כשאמרו לו, הקרב הזה אבוד? מה הם אמרו? זה יצליח, זה יצליח, אין סוף מי שנסתבך. זה יצליח, זה יצליח, זה יצליח, ועוד איך. מה שתמיד רצית כבר עומד להתממש. לא בפצצה, רק בנצצה, תביא בך תפשיט. ולהמריא את התהילה! זה יצליח! זה בלום!